ואם אנחנו נצליח לרקוד ריקוד גשם אינדיאני אמיתי, יכול להיות שירד פה גשם. אני כבר נותנת לכם רמז, גשם שווה מאוד שילדים מאוד אוהבים אותו, בסדר? אז קדימה, כולם ביחד, להתכונן. גשם, גשם, בערך, בערך. קדימה, כולם על הרגליים, להתכונן. אני רוצה לראות איזה אינדיאנים יותר טובים, יותר מדליקים, איזה שבט. כולם להתכונן. יחפים בלי נעליי, יש סוסים אין אופניי, יש סוסים אין אופניי. אש, אש מדורה, אש, אש מדורה, אומץ כוח וגבורה, אומץ כוח וגבורה. הו, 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 ה